שלום הקבוצה היקרה שלי, שלנו, סליחה. ושאלה וקושייה שאנחנו לומדים בדפים שלנו, זה למה דווקא עומר הוא הראשון ולא חודש. אז דווקא עומר הוא המתיר, כמו שאומרים חכמים שלנו, של התבואה חדשה. ומקור דין זה מפורש בתורה, ולחם וכלי וכרמל לא תאכלו עד עצם היום הזה. וכלומר איסור חדש נמשכת הבאות העומר. ולמה זה ככה, אם זה להבין יותר עמוק, אז העומר הוא קרבן הראשון מן התבואה החדשה שמביאים לבית מקדש, ולכן אי אפשר להתענות מהתבואה לפני שמכירים שהכל מאת השם. כאילו קודם השם, נכון? ואחר כך לאדם להתענות מהתנועה. לכן עומר הוא ראשון והוא מתיר. אז הקשר בין הפסח ובין השבועות, שפסח זה ליציאת לחירום ושבועות מתן תורה. אז גם פה דבר מאוד חשוב. ולכן היתר מגיע דרך עבודת רוחנית ואחר כך גשמית. וסיכום שהעומר מתיר את החדש, כי התורה קבעה שהאיסור תלוי בו. וגם דרבנן, חכמים גם פסקו שעומר הוא הראשון. והוא המתיר הלכתי שמשנה את המצב. הוא חלק מהתהליך פסח שבועות. תודה רבה לכם וכל טוב.